הבטן והתחושה שאני כאילו רואה משהו. טוב, נסעתי משם, אמרתי לו בוא נחזור לאוטו, ראיתי ארגז חלב על איזה אוטו, כל הארגז חלב נפל על הרצפה, ואני בכביש 232 התחלתי לנסוע. אני נוסע לכיוון, עולה על כביש 6, לכיוון כביש 6, הגעתי בסביבות 6:30, אני על הרדיו, גלי צהל, הכל וזה, פתאום אני שומע אזעקות בדרך, הגעתי לגבות העמק, כי מגדל העמק, שקט. אני ממגדל העמק, ואני אומר לעצמי, כאילו, איך זה יכול להיות? עכשיו הייתי במקום הזה. כשהגעתי כבר למגדל העמק, בשעה 7:30 בבוקר, אני שומע חדירת מחבלים וכל הדברים האלו והכל. אז מה מתברר בסוף? כאילו, בכל הסיפור הזה, היה לי מין נס פרטי שלי, שבזכות הדמות שראיתי של הצדיק שאני עושה לו כבר 7 שנים,